טוב, היום תראו איך מזמינים את מריונטה. מי שלא מכיר אני אראה אותה. טוב, רגע. זאת בערך מריונטה, נמצא תמונה יותר טובה. הנה. זאת מריונטה ואני חושב שהיא הכי מפחידה. היא הכי מפחידה אותי גם איך שהיא באה. והיום תראו איך מזמינים אותה. טוב, היום יש סרטון ב-12 בלילה בדיוק, כמו שאתם רואים שהשעה פה. רגע. מה? הנה רואים. פשוט לא צריך למלות את זה. אני רואה ראש גדול למרות שיש לי ראש קטן. בעוד כמה שניות תראו אותה עוברת. אתה עדיין מצלם? צילמתי מההתחלה. תראו. והנה היא. ראיתם? והנה היא הלכה. עוד מעט תראו אותה. או את פוקסי אני לא יודע. הנה היא, רואים? אז זאת טעות שממש לא כדאי לעשות. למרות שזאת הפעם הכי לא מפחידה שראיתי אותה. בדרך כלל היא באה יותר מפחיד, אז פשוט להיזהר.